על הראש. אחת, שתיים, שלוש. עוד פעם. למעלה, על הראש. על הכתפיים. אחת, שתיים, שלוש. יופי. עשי לה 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 לה. על הכתפיים, אחת, שתיים, שלוש. ידיים למעלה, על הראש. על הראש. אחת, שתיים, שלוש. על הראש. על הכתפיים, אחת. תצחקי. תצחקי. תקשקשי במים. קשקשי במים. קשקשי במים. קשקשי במים. נו? קשקשי במים. מי עושה ככה? מי מקשקש במים? שיילי? אוי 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 אוי. אוי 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 אוי. מי מקשקש במים? קשקשי במים. אוי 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 אוי. עשי ברעשן. איפה הרעשן? לא, איפה הרעשן? איפה הרעשן? נו, עוד עוד. תעשי. תעשי עם הרעשן. תעשי. לא, לא, לא. לא, לא, לא. נו, אוי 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 אוי. לה לה לה, אפצ'י. נעדנד. נו, תשירי, נעדנד. תשירי. נו, למה את לא שרה? שירי. רד עלי, עלי ורד. כפיים. שימי חי מחי כפיים. עד אשר נמצא מקום לשבת, לקום. לשבת, לקום. לשבת, לקום. איי איי איי, איזה כיף. יופי. Yeah.
נו, תעשי. La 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 la. Así la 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 la. Pip pip pip. מה זה? בטן? יש לך כובע? נכון. יש לו קפה, מי זאת? מי זאת? מי פה? תרקדו. קרמל הוא קופצת? קרמל, אופ! בואי תראי בריא. בואי תסתכלי בריא. ותצחקי, תצחקי. שיילי. פה. תצחקי לראי. אוי! שימי לסבא על הראש. איפה שיילי? אופה! איפה קרמלול? אני לא רואה קרמלול. קוקו! קרמלול החתול? איפה שיילי? איפה שיילי? קוקו! בדקתי, זה ממש הבא. קוקו! איפה שיילי החמודה? 1-2-1-2-1-2 מי קופץ? אופה! 1-2-1-2-1-2-1-2-1-2 עוד פעם 1-2-1-2-1-2-1-2 אופ! מי קופץ? 1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2-1-2
אחת, שתיים, אחת, שתיים? מי קופץ? מי קופץ? מי רץ? מי רץ? מהר, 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 מהר. אופ! את רוצה לגלוש? יאללה. אופה! וואו! נו, תעלי. יופי, ועוד אחד. יפה מאוד. קוקו. הופ. קוקו. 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 עשי שלום לשיילי. שלום שיילי. תצחקי. תצחקי. הרבה. איך עושה שפן? מה זה? של מי זה? של מי זה? של שיילי? כן? רוצי למטה, מהר, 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 מהר. רוצי מהר, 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 אני אתפוס אותך. אני אתפוס אותך. מהר, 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 מהר. אני אתפוס אותך. מהר, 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 אני אתפוס אותך. מהר, מהר, אני אתפוס אותך. מהר, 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 מהר. מי קופץ? מי קופץ? הופה. תגידי פיל. תגידי בננה. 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 איפה בננה? נגמר. נגמר. תגידי נגמר. תגידי נגמר. נגמר. מה זה? מה זה? בננה, נכון. מי אוהב בננה? שיילי? כן, כן. את מוכנה, קרמל? שאני מוכנה? שלוש ארבע ו... וואו!